ילדים ביחד איתי לרקוד את אחד הריקודים האהובים עליי. מי רוצה לבוא לרקוד איתי? את מוזמנת. שווה את הכדאי, כי הם פרסים. בואי נשתתף, רגע בואי ניתן לו עוד ילדים. בואי. את רוצה גם? יאללה בואי. מי עוד בא אליי? את במשחק הבא כתמי. בואי נפה יש לך מדרגות, שיהיה לך יותר כאן. תצערי רק לעמוד תאומה. יש עוד מישהי, מישהו שרוצה להצטרף? אז כולכם מוזמנים להצטרף להיות מולנו? אנחנו כבר נתחיל, אתם מוזמנות לכאן? לפה לפה אתם מוזמנות, בנות? בנות, אתם מוזמנות לכאן? אל תגמרו אחת השני. תושבי יפנם היקרים, לפני שאני מתחילה עם הבנות המקסימות שכבר נעמדו פה, אני רוצה להזכיר לכם שההנחה של ה-50% מותנית בהרשמה היום, רק היום ובמקום. כל מי שנרשם אצל המדריך לא יקבל את ההנחה. ההנחה נמצאת אך ורק במוקד ההרשמה. קשו לשם עכשיו, תירשמו, כי ההנחה מותנית רק שם, אני מזכירה לכם. ואנחנו מתחילים, בנות. את ריקוד עם הקרנה אתם מכירות? כן? זה הריקוד שאני הכי הכי אוהבת. אתם מוכנות ביחד איתי? אז קדימה, ידיים קדימה! Alegría, Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo, alegría, Macarena, Macarena.
אני רוצה לתת לכם קצת פרסים, כי אני חושבת שהרבה הרבה מאוד מגיע לכם. אתם מסכימות איתי? אני חושבת שלא, אתם מסכימות איתי? אז יאללה. תודה רבה. מזכירה לכם שוב, ההנחה של ה-50% על החודש הראשון מותנית בהרשמה היום בלבד במקום. כל מי שנרשם אצל המדריך הוא לא יקבל את ההנחה. כדי לקבל את ההנחה אתם צריכים לגשת למוקד ההרשמה. קשו לשם עכשיו, תקבלו את ההנחה. שום מקום הורים בשבע הילה, הררי מופיעה פה! של מי? של מי? של האוטו עם השלב רחוב, של כל הפעצועים. של כולם? לא, של המבוגרים, עוד מעט יש להופעה. כל ההורים יבואו עם הילדים. מה ההורים מבוגרים? ושש הצגות, מנוי תיאטרון המבוגרים, שבעה הצגות, חמישה סדרות ב-297 שקלים.